אומר רבנו הרמח"ל, תדע לך שבעולם הזה אם אתה רוצה להיות שלם, אין שום דבר שיביא אותך גברת לשלמות חוץ מדבר אחד. הוא חקר את זה, הוא היה גלגול של רבי עקיבא, תיקן, הוא נפטר בגיל 40. הוא תיקן את 40 שנה שרבי עקיבא היה מארץ. תבין, רבי עקיבא בגלגול זה רמח"ל. הוא השאיר ספרי קבלה בעולם שאין שיעור וערך להבין אותם בכלל. ספרים מבהילים. אומר הרב, כשתסתכל בדבר תראה, תסתכלו מה אומר פה, כי השלמות האמיתי, אתה רוצה להיות אדם שלם, רוצה להיות שלמה עם עצמך, תבינו, גם אם יהיה מיליון דולר בכיס של יהודי, זה לא יעזור אותו, הוא לא ישלם. חקרתי את זה, אומר לך. תראה, כי השלמות האמיתית, אם תחקור ותסתכל באמת מה שאני אומר לך, הוא רק הדבקות בו יתברך. כמו שדוד המלך אמר, ואני קרבת אלוהים לי טוב. כשדוד המלך טעם את המתיקות של בורא עולם, הוא אמר, אין יותר טוב בעולם, חכה שם. כשאדם מתחיל להתקרב לקדוש ברוך הוא, אישה טיפה צניעות, אדם קצת תפילין, שבת, קצת מתקרב, אומר, אתה מרגיש טעם פתאום אחר שלא הרגשת אף פעם מעולם. אין טעם כזה בעולם. אומר הרב, תראו את המילים שהוא אומר, ורק זהו הטוב, וכל זולת זה שיחשבו בני אדם לטוב, אינו אלא הבל ושבנית, עובדים עליך. אני קנית את הרכב הזה, אלי הכי טוב בעולם, הכי טוב בעולם, עובדים עליך, היצר הרע עובד עליך. תקנה, קנית את הרכב, מה קורה אחרי 3 חודשים? התרגלת לחצנים, בוא נה, מה קורה פה? זה לא כזה כמו שחשבתי. אני רוצה להתחתן עם הגברת, אז אם אני אתחתן איתה השם, אני אהיה מאושר, חתנת. מה קורה אחרי 50 שנה? בסדר, שעה טובה. מה קרה? בורא העולם בבקשה, אם אני קונה את הבית הזה, אני אומר לך, אני הכי שם, אתה נכנסת לבית, יש לך קצת רטיבות, יאללה, חבל, קניתי את הבית הזה. מה אתה? הכל עושה. כל מה שחשבת תביא לך לטוב, שימו לב. אבל שב ניתן, בלבלים אותך. יש רק דבר אחד שיביא אותך לשלמות, להיות שלם, לשמוח. הפסדת, הרווחת, קנית, לא קנית, העסק פה, זה, הילדה התחתנה, התחתנת, הלך לו לשלום בית. לא משנה מה יעבור עליך, אתה שלם. זה הדבקות בשם. לכן דוד המלך, גם כי ילך בגיץ על מוות, לא יראה רע. אתה יודע למה? כי אני חי את השם, כי אתה עמדי. אז מה זה משנה איפה אני נמצא? דוד המלך חי את הקדוש ברוך הוא רגע שנייה שנייה. הוא שם אותו במקום ראשון. לכן אומר הרמח"ל, ואיך מגיעים לדבקות הזו? אומר הרמח"ל, אומנם כשיזכה האדם לטובה הזאת, אם בורא עולם זיכה אותך להגיע לשיעור תורה, להכיר את האמת, זיכה אותך להתקרב, להבין מה זה אמת. אומר הרב, ראוי שיעמול ראשונה, וישתדל ביגיעה להידבק בשם. איך נדבקים בשם? בכוח המעשים שהם המצוות. אשתי, איפה אפשר לעזור לך? אפשר לזרוק את ההשפעה? אפשר, זה מלאה, מה, השפעה מלאה? אפשר לזרוק? צאה, איזה קוס נס אשתי, נכין לך איזה שוקו מוקצב ככה. מתחיל לחפש איפה לעשות מעשים טובים. מצוות. מצוות. אבא, צריך אני אקפיץ אותך, אבא? אתה רוצה? אני, אם אתה צריך שאקפיץ לך, אני פה, אבא. מה קרה לך? אני רוצה עכשיו להידבק בשם, איך נדבקים בשם? מצוות. חצאית, תפילין, תורה. מתחיל, מתחיל. אומר רבי נחמן ברסלב, אדם שרוצה שהלב שלו יהפוך להיות לב טוב, עיקר הלב טוב הוא מעשים הטובים. להתחיל לעשות מעשים טובים. כשבן אדם שם את הקדוש ברוך הוא פה, הנה בור עולם, אתה פה. אתה לפני כולם. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שם אותי לפני כולם? עכשיו אתה נדבק בי, זכית לשלמות.